והעולם החברתי הזה, לא נשכח, התחיל לפני 200 שנה עם לואי ברייל, עכשיו לנושא אחר לגמרי. שלום מאור גרינברג מחברת קליבר. שלום איתי. אתה עומד להציג בתערוכת טכנולוגיות 2009 שתהיה ביוני את הסורק התלת-ממדי. נכון. זה סורק תלת-ממדי, הוא נקרא Z-Scanner 800. כן. ואני אסרוק את אתה יודע, בוא נתחיל בסריקה. אני שם את היד שלי על השולחן, כן. ואתה תתחיל לעבוד. אני רק חייב ללחוץ על כפתור קטן קודם. כמובן שכדאי שנפעיל את זה קודם. אתה תסרוק לי את היד. איך הדבר הזה עובד בכלל? מה שאפשר לראות על המסך זה בעצם הסורק אוסף נקודות שהוא רואה על היד שלך. זה עובד על ידי שתי המצלמות שכאן. אוקיי, יש שתי מצלמות על הסורק. שתי מצלמות גדולות. כן. הן גם מסתכלות על הנקודות המדבקות האלה כדי לדעת מה המיקום של הסורק, ואפשר לראות שהוא זז בהתאם. אוקיי. והדבר השני, קרן לייזר, שאולי קצת קשה לראות בטלוויזיה. בטלוויזיה, אבל נאמין לך שיש קרן לייזר. יש קרן לייזר שמצלמות אותה מזווית. כשהיא פוגעת בקו ישר זה קו ישר, וכשהיא פוגעת במשטח עקום... וכך הוא מקבל את העומק, שגם בטלוויזיה, שהיא כאילו עין אחת, קשה להראות. נכון. ואנחנו רואים על המסך בעצם את זה היד שלי, כמו שרואים אותה על המשטח המיוחד, והנה על המסך את הסריקה שאתה מבצע כרגע, באמצעות שתי מצלמות וקרן לייזר. בדיוק. אבל למה אנחנו צריכים את זה? יש לזה הרבה סוגים של שימושים. השימושים המסורתיים באו מעולם ההנדסה, בעיקר לעשות אינטגרציה של דברים שאין לך את התוכנית שלהם. למשל, היית רוצה לתכנן רדיו לאוטו. הסורק יכול לעזור לך ליצור... אתה יכול לסרוק את האוטו בעצם. אני יכול לסרוק את האוטו או את הדשבורד ולהחליט מה הצורה שלפיה אני צריך לתכנן את הרדיו שלי. בוא ניקח את החלק הזה למשל. מה החלק הזה? החלק הזה, למען האמת, הוא לא חלק של אף לקוח שלנו, כי אסור להראות סריקות, אבל זה חלק להדגמה. חלק הנדסי לכאורה, שסרקת אותו, ואנחנו רואים עכשיו את התוצר שלו על מסך המחשב. נכון. מה שמעניין זה שבעצם הסריקה נותנת רק נקודות. אין לזה כמעט שום משמעות. לבני אדם קל להבין את הצורה, אבל המחשב לא מבין. יש תוכנות מיוחדות שכמו שאפשר לראות, אולי על המסך, מזהות אזורים, שטוחים, עגולים, בזה, ומאפשרות לי לבנות בסופו של דבר את החלק... בעצם להתאים אותו בדיוק עוד לפני שאתה בונה את הרדיו לדשבורד האמור. כן, לקבל תוכנית יפה של המקום שבו אני מתמשק. יישום שני שאפשר לראות אותו לידך, זה לחפצי אומנות, לתיעוד או לשכפול. יש לנו פסל. הנקודות נמצאות עליו במקרה הזה, סתם כי זה יותר נוח ואפשר לסרוק אותו מכל הצדדים. זאת אומרת, היית חייב להדביק את המדבקות האלה על הפסל כדי לסרוק אותו? כל עוד הסורק רואה 4 נקודות, אז המצב טוב. למשל, ביד שלך היה אפשר לראות את הנקודות מאחורה. כאן על הפסל זה... כאן הוא מזהה אותן על הפסל, וזה תוצר שבעצם... זה הדפסנו במדפסת תלת-ממדית, זה אותו דבר. רגע, זה הודפס. כן, כן, אפשר לראות את התוכנית הממוחשבת גם, כאן. בעצם זה הדפסה. זאת הדפסה. זה שונה לגמרי מהמדפסות שאנחנו מכירים בבית. זה סורק תלת-ממדי וזה הדפסה תלת-ממדית. עלויות. של מה? של הדברים האלה, הצעצועים האלה. זה סורק שנחשב זול יחסית, הוא בכמה עשרות אלפי דולרים, $50,000. מדפסת שמדפסה כאלה עולה בערך אותו דבר. מדפסת כזאת, על איזה טכניקה היא עובדת? היא עובדת בשיטה של שכבות. היא משדכת היא מציירת חתך מסוים על שכבה מסוימת, ולאט לאט בונה חתכים, ובסוף מקבלים. זאת אומרת, אם אנחנו צריכים להסביר את זה, אנחנו לוקחים את הפסל הזה, וכאילו עכשיו יצרנו כאן ערימה של מאות ניירות, שכל אחד מהם הוא דו-ממדי, וחתכנו אותם והדבקנו ביחד? כן. אם במקרה הספציפי הזה זה אבקה שמגבשים, אבל בעיקרון כן. מגבשים שכבות מתוך שכבות של אבקה. במסגרת הטכנולוגיות שהביאו לדבר הזה, אם היית צריך לשים את האצבע על הפריצת דרך שאפשרה את היצירה של הדברים האלה, מה היא? היסטורית זה הלייזר. האמת שרוב העקרונות כאן הם עקרונות עתיקים. ראייה סטריאוסקופית, שראינו שיש שתי מצלמות. שבעצם שתי המצלמות נותנות את האפקט של שתי עיניים. נכון. הקו לייזר שמאפשר להם לראות את אותו דבר, הוא מסמן להם בעצם מה האזור שהם מתייחסות אליו. אז היה צריך לייזר, שזה בין 50. האמת היא שכנראה רוב החדשנות היא בכוח החישוב, ולא במכניקה או זאת אומרת, יצירת התוכנה שמאפשרת לאבד את הנתונים האלה. כן. זה הדבר העיקרי. זה מה שחדש פה. כל השאר היה קיים כבר עשרות שנים. ואת כל זה תציגו, אתה אומר, ביוני, בתערוכת טכנולוגיות 2009? אכן, לכל מי שמתעניין. יפה, תודה שבאת לכאן. תודה.
מה עוד חדש? הפלנטה הדומה ביותר למערכת השמש התגלתה על ידי אסטרונומים בצ'ילה. הפלנטה החדשה, שקיבלה את השם